אני מסדרת את הבית, ותוך כדי אני חושבת על שיחה שהייתה לי עם חברה אתמול, שאמרה לי מזל, אני כל כך עייפה, חסרת כוחות, הבית, הילדים, העבודה, די, אין לי עצבים, אין לי כוח. וראיתי שאין לה את הכוחות ואת האנרגיות, וזה לא סתם. אנחנו נשים במאה ה-21, יש לנו כל כך הרבה כובעים, כל כך הרבה תפקידים. אם אנחנו לא נדאג לאנרגיה שלנו ולבריאות שלנו, אנחנו פשוט נקרוס תחת העומס. והיא שאלה אותי, מזל, מה הסוד שלך? איך את כזו אנרגטית? איך את כל הזמן שמחה וקופצת ועושה את כל מה שאת עושה, ואת עצמאית גם ומנהלת עסק מאוד גדול? אמרתי לה, תקשיבי, זה באמת דברים פשוטים שאני מיישמת ביום יום, אורח חיים שעוזר לי לנקות רעלי מהגוף, לחדש אנרגיות, לעשות ריסטארט, ואת כל ההרגילים האלו אני רוצה להעניק לך ממני במתנה, בשידור חי חגיגי. אני אראה לך את מפת הדרכים השלמה, איך אפשר להפוך לאישה חזקה, אנרגטית ובריאה. את רק צריכה להירשם, להגיע, ליישם ולהמתין לתוצאות. אז עכשיו תלחצי על הקישור, אני מחכה לך.